יש ימי אהבה, יש ימי שנאה, ימים שאתה... אין לך לפעמים אפילו חשק להתפלל, אין לך חשק לפתוח ספר ללמוד. ברמה כזאת שלפעמים אתה מרגיש, והנהגהו בכבדות, אין לי כוח לכלום. הכל נעשה כזה, כזה מציק. ולפעמים אנחנו ככה נשאבים לתוך החור השחור הזה, ומאבדים את השכל. מאבדים את השכל, מאבדים את החזון, מאבדים את התקווה. שוכחים ש... קץ שם לחושר. שמע, יש סוף. לכל גלות יש סוף. גם יוסף הצדיק אחרי 12 שנה יצא מהכלב, אני המלך. יש סוף. יש אור בקצה המנהרה, תמתין לו. אבל עצם הניסיונות עצמם, הם יכולים לשבור את האדם, והם יכולים לרומם את האדם. אותו אדם שהוא גיבור חיל, ומנצל את אותם ניסיונות כדי לעלות, אשרה ואשרה חלקו. זה מה שנקרא להוציא מהחשמל את הפלוס. הוא ידע איך לקחת. מה זה ניסיון? למה קוראים לזה ניסיון? מאיזה נס? לשון ניסיון. כי בעבור נסות אתכם בא האלוהים. זוכרים את זה פרשת יתרו? מה רש"י אומר? מה זה נסות? מה, לנסות אותנו? לא. נסות. נס, להגביה אתכם. ככה רש"י אומר, שכאלה חושבים לנסות, בא לנסות אתכם, לראות אם אתם בסדר. לא. נס. גובה. ניסיון זה משהו שאמור להגביה אותנו. אמור לגמור לנו להיות יותר טובים.